דודי פרטים עושה לנו היכרות עם זמרים גדולים וסמלי נונים בכדורגל הישראלי. איתנו גם ג'קי מייקה ויוסי שרון שילווה אותך על הגיטרה. אהלן. אהלן. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. מה זה עושה לך לראות את זה? נחמד? ביתר. ביתר, את השיר, את התמונות. תשמע, כל הנושא הזה של כדורגל, ובפרט ביתר, וכל מה שעברתי, והיסטוריה אחת שלמה. תכף נרחיב, כל דבר מרגש אותי פה. מכל הכיוונים, אז דודי, התפקיד שלך תמיד לדבר על אנשים. טוב, אז... בעודם איתנו. כן. טוב, אז ג'קי אחד האמנים הבולטים בשנות ה-80 וה-90, בין הלעיתים שלו, לא חשוב לי לאן, שעוד מעט הוא יבצע עלינו במתנה, ימי נעוריי, וכמובן אני אוהב אותך ביתר, מהדיסק. וואה, עוד אפילו בעטיפה. בדיוק. אוהב אותך ביתר, זה אחד ההמנונים שלמעשה הפכו להיטים גם מחוץ למגרשים. זה באמת הפך למשהו מאוד מזוהה, אתם יודעים, אנחנו שומעים הרבה מאוד שירי אליפות, מעטים מהם מצליחים לתפוס ככה ששנים אחר כך הם עדיין מושמעים במגרשים. כולל שני שירים על אלי אוחנה, ויבה אוחנה ואלי אוחנה שלי, לא ידעתי שירים. יש פה דיסק של 10 שירים. לא שירים שלי באלבום הזה. אה, אוקיי. זה גם אלבום שלי ביתר של ג'קי. מה זה ויבה אוחנה? ויבה אוחנה זה? ויבה אוחנה זה ויבה אוחנה. זה בדיוק מה ששרתי. פשוט במעט מאוד כישרון, אבל זה... לא, יש שתי גרסאות. גם זה עכשיו גרסה שכתבנו, אני ועוד זמרת בשם קרן. עשינו את זה ביחד, קרן לוי. טוב, זמן לדוגמה. תן לנו ככה מילה על אני אוהב אותך ביתר ונשמע קצת... על ההשראה מאחורי השיר אולי. השיר... היית אמור להיות, סליחה שאני קוטע אותך רגע, היית יכול להיות בשקט שחקן של ביתר ירושלים, נכון? לא, אבל בוגרים לשנים. הייתי בבוגרים שני משחקים והיו קצת תקלות. ובדיוק התחלתי עם המוזיקה וזה קצת שיבש, אבל אם לא הייתי מתחיל עם המוזיקה, לא הייתי מרים ידיים. אתה מצטער? אני הייתי ברמות האלה של אורי מלמיליאן ואלי מיאלי ושל דני נוימן, יוסי מזרח, זה בחברים שלי. היית שחקן? שחקן, הייתי בשכונה, קטמון בכלל הייתי... השאלה אם יש חרטות במבט לאחור. אני קצת משתחצן, אבל אל תקחו את זה ככה. לא, בסדר. מתחרט קצת אבל? כי זה מרגש אותי פתאום. דניאלה שואלת, אתה מתחרט קצת? במובן מסוים כן, תשמע, אני הפסדתי קריירה. אבל איך הלכת קריירה? זה היה כל החיים שלי המוזיקה. לא המוזיקה, סליחה, כדורגל. המוזיקה זה אחר כך, המוזיקה באה אליי ממש במקרה, כלומר, לא היה מתוכנן. זה נפל עליי ככה, איך אומר סלח שבתי, תמיד מקבלים מה שלא רוצים. מה שיצא פה. טוב, תביא דוגמה, יאללה, בוא נקבל את זה בלייב. זמן. אני אוהב אותך ביתר. אני אוהב אותך ביתר. נותנים פה הצגה, האוהדים רוצים עוד ניצחון לצהובים. תרגיל ועוד תרגיל, עוד לא כאן מכניסים, האוהדים רוצים עוד ניצחון לביתרים. גיל די מורחק, זה לא כמו ימי היוטיוב של היום, שאתה נחשף להרבה שירים אחרים, אתה לא הכרנו בתור ילדים הרבה שירי אהדה של קבוצות אחרות. והיה לי חבר בצבא, אוהד שרוף של ביתר ירושלים, שהיה גורר אותי למשחקים, וזה בעצם שיר האוהדים שהוא לא של הקבוצה שלי הראשון שיצא לי להכיר. והוא ככה... והוא שרד מכל הזמן? היה שיר בשנת 87, שזה השיר האליפות, ביתר ירושלים, זה היה תקופה שבאמת השיר הזה חגג אם בזמנו היה בתוכנית של מני מני וזה נמכר קרוב ל-70-80 אלף עותקים כקסטה אז זה היה. איך זה שאני אוהב אותך ביתר שרד כל כך הרבה שנים ועדיין ממשיכים לשיר? לא, האמת שהשיר אני אוהב אותך ביתר ממש במקרה הוקלט. המעבד שעשה לי את העיבוד אמר לי עזוב ג'קי, אמרתי לו תשמע יש לי שיר, את ביתר? אמר לי לא עזוב כבר עשית ביתר, ודאי זה יצא מכל הכיוונים. אמרתי לו תן לעזוב, תן לי לנסות. כמעט ירדתי מזה, לקחתי שוב, עשינו את זה,
פתאום באמת זה הצליח. תגיד מה, במשפט מה דעתך על ביתר של היום? ביתר של היום קבוצה טובה, אבל אני לא מסתפק במה שהיא מקום שלישי. אנחנו לא, התקופה שלנו זה היה או אליפויות או גביעים או בצמרת. אין דבר כזה לבוא לטדי ולנצח אותנו 2-0 הכל בר שבע. זה לא היה מתאים לנו דבר. ואיך אתה עם כל האי שיתוף שחקן ערבי, קטמון שקמה כנגד ודברים, קטמון הודיע, כל האלטרנטיבות בירושלים. אני בעד הקמות קבוצות נוספות בירושלים, כי זה גם נותן לשחקנים אחרים שלא מצליחים להשתלב בקבוצות. זה נותן להם במה, ואני זוכר שהייתה פעם ביתר קטמונים בזמנו גם, וביתר נורדיה זה מין משהו בקו הזה יצא, למרות שהם מנסים להיות גם כביכול ביתר ירושלים, אבל עוד פעם, ביתר נורדיה זה קבוצה נוספת מבחינתי, ירושלמית, ודרך אגב אני מחר צריך להופיע להם במשחק העלייה. וואלה, נכון את זה טוב. יופי, יוסי וג'קי, תודה רבה שבאתם אלינו, היה תענוג, אתם יכולים אפילו ללוות אותנו כאן, באיזה משהו. לא חשוב לי לאן, לא חשוב לי לאן. זה גם שיר אוהדים היום. יאללה, לא, לא חשוב לי לאן, קדימה. לא חשוב לי לאן, נעלמו השעות. לא חשוב לי לאן, נעלמו התפילות. תאמרי לי מתי הם ישוב, יהיה שוב יחדיו, כמו תמיד אז נועה, אתה שוב יהיה אליי, עם בואה של שלכת, עם בואה של הסתיו. פייסבוק של מגרש פתוח, הגיע זמן אחרון. זמן אחרון. זמן איתי.